היי לכולם, אני חן מזרחי, ובסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין מצות מטוגנות טבולות בסירופ סוכר כזה, עם ניחוח וניל טעים, טעים טעים ומתוק. זה מתכון מיוחד, זה מתכון משפחתי שסבתא שלי מכינה אותו כל שנה בפסח, תמיד בבוקר שאחרי ליל הסדר היינו קמים, אוכלים את המצות המטוגנות הטעימות האלה ופשוט מתענגים על זה. זה הזיכרון שלי, ואני חייבת להגיד שבדרך כלל אני משנה קצת מתכונים משפחתיים, מסורתיים. במתכון הזה לא שיניתי כלום. אחד לאחד, כמו שסבתא שלי ואמא שלי מכינות, אני מכינה את המצות האלה. עכשיו, אני מתחילה מהסירופ של הסוכר. יש לי פה סוכר. מיץ לימון, המיץ לימון בעצם מונע מהסוכר ממש להתקשות ולהפך לקרמל. ותמצית וניל, מים. אני שמה את זה על אש בינונית, מביאה לרתיחה. ברגע שזה רותח, אני מבשלת בערך 7 דקות עד שאתם רואים בועות גדולות כאלה. בינתיים אני אעבור להרטיב את המצות. עכשיו אני אראה לכם שיטה איך אני מרטיבה את המצות בשיטה הכי טובה שתמיד עובדת. שנייה, אסדר פה קצת. טוב, אז השיטה הכי טובה להרטבת מצות, שהם ייצאו כאלה, מצות ממש גמישות, לא קשיחות. זה חייב להיות מצות גמישות ממש שאפשר יהיה לעבוד איתם ולתגן אותם ולקפל אותם כמו שצריך. ואחרי הרבה שיטות שניסיתי, באמת נייר סופג אחד בין המצות, מלא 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 מים רותחים, זה השיטה הכי טובה שתמיד עובדת והכי פשוטה גם לדעתי. יש לי פה תבנית עם מים, לא מילאתי עד הסוף כי אני אכניס את המצות, ככה שהמים תכף יעלו. אני מכניסה את המצות אחת אחת לתוך התבנית עם המים. יש לי פה מים פושרים קרים, לא מים חמים, לא מים רותחים. אוקיי? מכניסים את המצות, עכשיו אתם רואים המצות קצת צפות, אז צריך להניח איזושהי תבנית או איזשהו משהו כבד על המצות ככה בעדינות, ואני לוקחת טיימר דקה ככה, המצות בתוך המים, דקה שלמה. אוקיי, עברה דקה, אני מוציאה את המצות ופורסת פה מגבת, מניחה אותן על מגבת פרוסה ככה אחת אחת, בצורה כזאת, אחת על השנייה. אם אתם רוצים ממש ערימה ענקית של מצות, אז תיקחו תבנית יותר גדולה. וזה לא נורא שייכנסו טיפות ועוד מים לתוך המגבת, זה בסדר. אני מקפלת את המגבת, מכסה את המצות בצורה כזאת, מניחה את המצות ככה, בלי להזיז, רבע שעה. אחרי רבע שעה אני הופכת ועוד רבע שעה, סך הכל חצי שעה ככה נותנת למצות לנוח. טוב, אפשר לראות שנהיו בועות גדולות כאלה, וזה בדיוק מה שאני רוצה להגיע בסירופ סוכר. אני מחווה את האש, בינתיים הסירופ נח לו בצד והמצות גם נחות להן. טוב, המצות סיימו את ההשריה שלהם, אני רוצה שתראו כמה הן בדיוק כמו שאני רוצה שהן יהיו גמישות, יהיה אפשר לקפל אותן בלי שהן יישברו. זה השיטה שתמיד עובדת למצות רטובות שהן ממש ממש גמישות. עכשיו יש לי פה צלוחית עם חלב, צלוחית עם ביצים, אני מוסיפה מעט מלח לביצים ומערבבת. המלח פשוט גורם לביצים להיות יותר, מפרק אותן, גורם להן להיות יותר דלילות כאלה, שאפשר יהיה לטבול את המצה בנוח. אוקיי, הרבבתי פה את הביצים, לטרוף אותן טוב. עכשיו, מה שאני עושה, אני חותכת את המצות. אני אוהבת לחתוך אותן ככה שלפי הפסים. אני חותכת אותן לשליש, כל פעם שתי מצות ביחד, אני לוקחת ופשוט גוזרת לשליש. סבתא שלי עושה אותן לחצי, יותר גדולות. אני פחות אוהבת שהן גדולות גדולות, אני אוהבת לאכול שזה יותר קטן. טוב, יש לי פה את הרצועות של המצות שחתכתי, יש לי פה שמן עמוק, חצי עמוק שחיממתי על אש גבוהה, החלב והביצים. מה שאני עושה, אני מקפלת
שוב שליש, שליש שליש, תובלת, ככה טוב טוב טוב, תובלת בחלב, נתנת לזה קצת לרדת, תובלת בתערובת של הביצה, ומניחה בעדינות בשמן החם, בצורה כזאת, ככה אני יוצרת לי את כל המצות, ומתגנת עד השכמה, השכמה יפה, משני הצדדים. טוב, זה השכים יפה משני הצדדים, אני מוציאה את זה קצת לנייר סופג, וישר כשזה חם, מניחה, תובלת את זה בסירופ, ושמה בצלחת. טוב, תראו איזה יפים, זהובים, מתוגנים, טבולים בסירופ של סוכר. עכשיו, איך שהם יוצאים, ואם נשאר לי קצת סירופ סוכר, אני אוהבת לשים, לשפוך עליהם עוד קצת, כי זה טעים, מה לעשות, טעים, טעים, טעים. עכשיו, אני לא הכי אוהבת מצות, אבל זה, אני יכולה לחסל, זה כל כך, כל כך טעים. זה קריספי מבחוץ, זה רך מבפנים. בגלל שעשינו את הקיפולים האלה, אז זה בפנים שומר על הרכות שלו. בוא ניתם. זה מושלם, זה כל כך טעים, וזה פשוט טעם של בית, של סבתא שלי. בפסח, אני מקווה שתכינו, אני מקווה שתכניסו את זה כחלק ממסורת אצלכם בבית, כי זה פשוט מעדן, אני אומרת לכם, גם מי שלא אוהב מצות, יעוף על זה, יעוף על זה. המתכון המלא נמצא באתר שלי, ותמשיכו להירשם לערוץ היוטיוב, לפייסבוק, אינסטגרם, לעקוב אחרי עוד מתכונים חדשים שאני מעלה. חבר'ה, שיהיה חג שמח. אנחנו נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.